לא, ויהיה עוד היישוב קמיד על 13,000 בטווח של 20 שנה או 30 שנה. יהיו קרקעות כאילו במעגל הבא של איפה שבית שער, לכיוון בית שערים ורחוב הקלניות. זה היה של מינהל אבל? כן, של מינהל. זה אנחנו מחכים לזה. זה מינהל, לא, זה לא פרטי, זה מינהל. אלישע לוי, בוקר טוב. בוקר אור. אלישע, אחרי שלושה הפסדים שהגיעו בשבוע אחד, ואחרי באמת חי גדול שהיה לפני הפסדים, וקבוצה באמת שהיה כיף לראות אותה, נכנסתם למשבר, צריכים לדעת לצאת מהמשבר הזה. ראשית, מה עושים? ושנית, מה אתה אומר לשחקנים שלך? כן, בלי ספק שלושה הפסדים, וזה לא משנה ששחקנו נגד הקבוצות הטובות, גם מכבי תל אביב, גם מכבי חיפה, גם הפועל באר שבע, זה לא עושה את החיים יותר קלים. אני חושב ש... אבל זה חלק מהמשחק. אנחנו למדים כמה המשחק הזה הוא מאוד משחק של מומנטום. אנחנו היינו לפני במומנטום מאוד מאוד חיובי, שחקנו כדורגל טוב, צברנו נקודות בקצב מאוד גבוה, ואז בשבוע אחד התרסקנו. אני חושב שיש לזה כמה סיבות. הסיבה, ובאמת מבלי להתארץ, הסיבה העיקרית שבה בגינה לא נראינו טוב, מפני שאיבדנו כמה שחקנים מאוד חשובים במערך שלנו, גם בהתקפה וגם בקישור. דרך אגב, זה לא אומר, אתה יודע, יכולנו לבוא למשחקים האלה, אם לא הרכב, ועדיין זה היה סביר. לא, אני אומר, זה עדיין היה סביר אם אתה מפסיד למכבי חיפה או למכבי תל אביב או לבאר שבע. לכן צריך להסתכל על זה בצורה הנכונה. זו העובדה, זו הסיטואציה. הדבר החשוב שאנחנו צריכים לדעת עם כל האכזבה, ובאמת הייתה לנו אכזבה מאוד מאוד גדולה לנו, לקהל, לכל מי שאוהב את הפועל חיפה, וזה היה קשה מאוד לקבל את זה, אבל צריך ללכת קדימה, צריך להכיל את זה, צריך ללמוד, צריך לבוא למצב אחר, אין דרך אחרת. אני חושב שהתרופה הטובה ביותר זה להביא נקודות. אנחנו ננסה לעשות את זה נגד הפועל ירושלים, שזה גם לא יהיה קל, אבל צריך לבוא למצב אחר. זה בגדול הרעיון. אתה שואל אותי איך עושים את זה? אני חושב שצריך לפעול בכל המישורים. זאת אומרת, מנטלי צריך לבוא ולחזק את הביטחון, להרים אותם. ראינו במשחק האחרון בבית שהתקשינו בפעולות מאוד מאוד פשוטות, וזה היה קשה, נגד באר שבע. מצד שני, אני מתכוון להחליף, זה אומר אולי מערך, אולי שחקנים כאלה ואחרים, לנסות שוב למצוא את האיזון כדי לחזור למסלול של ניצחונות. אלישע, מה שמאוד בלט במשחק שלכם עד השלושה משחקים, זה משחק התקפה שאני אומר לך מהצד, פשוט היה לי כיף. כי נהנה לבוא, באמת נהנה לראות את הפועל חיפה, שאני אחת הדקות שהכי כיף היה לראות אותה. אולי תסכים, אולי שלא, אולי הפלפטור שהייתה קצת גדולה מדי, כי לפי דעתי, אנחנו רק עובדות, בלעדיו זה לא דמה לשום דבר מה שראינו. קודם כל, טורג'י הוא היה אחד מהמובילים, הוא היה אחראי על 60% מהשערים ובישולים והחזקת כדור וחוכמה, אבל זה לא רק טורג'י, נקלענו למצב שגם טורג'י וגם בוגה היה החלוץ השני שלנו, נקלע פתאום לפציעה ולמחלה, ותוסיף לזה את תורה שאיבדנו אותו במרכז השדה. אני חושב שזה שילוב של דברים. וחוץ מזה, אני תמיד אמרתי, זה גם עניין של סגנון. אנחנו עשינו שערים מאוד יפים, היה לנו תבניות, וזה הסגנון שלנו. אנחנו לא קבוצה ברור שעכשיו אנחנו צריכים לבוא, ואנחנו לא פתאום נתחיל לשחק מכוער, אבל הסגנון שלנו הוא סגנון כזה. אנחנו צריכים למצוא את האיזון בין לחזור, כי אם תיקח גם את שלושת המשחקים האלה המאוד קשים, אנחנו תמיד הגענו להזדמנויות. גם נגד מכבי חיפה הגענו ל3-4 הזדמנויות טובות, וגם נגד באר שבע הגענו ל3-4 הזדמנויות טובות, וכמו כן גם נגד מכבי תל אביב. זאת אומרת, אנחנו צריכים לשמור על משחק ההתקפה שלנו,
אבל אין ספק שאנחנו צריכים להיות יותר טובים בהגנה. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו לספוג 9 שערים בשלושה משחקים. זה כמות שאנחנו לא ספגנו בכל כל המשחקים הקודמים. 9. 8 עד המשחק במכבי תל אביב ו9 בשלושה האחרונים. כן. זה מדהים. מטורף. 9 שערים בשלושה משחקים? כן. 9 שערים במשחק. כן, זה לא מתאים לנו, זה לא היכולת שלנו, אבל זה מה שקרה. כי זה כל היופי שעשית את כל השדרוגים השנה כדי לשפר את משחק ההגנה. נכון. אבל אני אומר, כל משחק זה לגופו, אבל אני מדבר על העובדות. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו, למרות הסגנון שלנו והמעברים, ושאנחנו קבוצה מאוד התקפית, עדיין לספוג 9 שערים בשלושה משחקים, וזה לא משנה נגד מי אנחנו משחקים. חד משמעית. באת ודיברת עם השחקנים מכל, באת קצת בצורה הפוכה ממה שכולנו חשבנו, ולא נזפת בהם, להפך, עשית להרים אותם, להחזיר להם את הביטחון, אתה חושב שזו הדרך? תראה, כל אחד והדרך שלו לאמן. זה לא נכון, אנחנו תמיד באים, מבקרים את עצמנו בצורה הכי הכי חריפה שיש, גם מקצועית, בכל האמצעים שאפשר, וידאו ושיחות ושיחות אישיות וכו' וכו'. ובסופו של דבר הרי אנחנו צריכים לבוא למצב אחר. אני חושב שאם הייתי חושב שבמצב כזה צריך לבוא ולשבור את השולחן, אז הייתי שובר את השולחן כדי שאנחנו ננצח. זה הפעולה הכי קלה, אבל זה לא עובד ככה מהניסיון שלי. לכן אני חושב שצריך לבוא, כמו שאמרתי קודם, לפעול גם במישור המנטלי, גם במישור הפיזי, גם במישור המקצועי. זה אומר לנסות להחליף, למצוא את האיזון, וזה מה שאנחנו עושים. אני מקווה שכמה שיותר מהר נחזור. נכון, אני חושב שהפועל ירושלים, אבל גם הפועל ירושלים, כמו כל קבוצה בעידן הזה בליגה, מנסה גם לשחק התקפות מעבר, מנסה לפעמים לשתות בכדור. אנחנו לא רק התקפות מעבר. אנחנו ניצחנו את הפועל חדרה, שאחת הקבוצות הקשות בליגה הזאת, שגם יודעות להתגונן כמו שצריך בסגנון כזה, וניצחנו אותם בשלושה שערים. זה אומר שכל משחק הוא אחר, וכל קבוצה, וצריך לדעת להגיב. אנחנו במשחקים האחרונים לא הגבנו לסיטואציה. צריך לדעת להגיב. יש לנו שחקנים אינטליגנטים, ואני מקווה שזה ישתנה. נכון, ומי שבגלל זה אני אומר, המשחק נגד הפועל ירושלים הוא מוקש לא קטן. מי שמסתכל על הליגה הזו, הליגה הזו מאוד, מאוד שוויונית, היא מאוד מאוד צפופה. לכן צריך לדעת לראות נכון את התמונה ולדעת להגיב. והיום אנחנו נמצאים, אם נבוא ונשחק בביטחון ונצח את הפועל ירושלים, נהיה עם 20 נקודות, אבל אם לא, הכל צפוף למטה, לכן צריך לדעת להגיב. עוד איזה התייחסות קצרה, בהמשך היום יש גם עוד סקייפ ואיזשהו ארוחת גיבור של הקבוצה, ובנוסף חשוב לנו, יש לנו משחק חשוב לקבוצת הנוער בשבת מול טוברוק, מה שנקרא משחק העונה, כרגע הנוער שלנו מוביל ב4 נקודות הפרש עם משחק חסר. כן, נכון, גם קבוצת נערים א' במקום ראשון, קבוצת נערים ב' צמונה למקום הראשון, וזאת ההזדמנות לקרוא לקהל שלנו בשעה 11, לבוא לנגלר ומשם להמשיך לטדי. אגב, יש פצועים חסרים לשם? אני מקווה שלא, אנחנו נראה... לויט בספק, כן, פצוע. פצוע, צריך לעבור היום עוד דיאגנוזה ונראה מה מצבו. אז... לא, אין קשר. נכון לעכשיו אנחנו מחכים לדיאגנוזה של היום. תודה רבה. תודה רבה לכם. יום טוב.